בוקר טוב, אנחנו התכנסנו לאירוע חגיגי. דרך אגב, כשאתה מדבר הם שומעים אותך ממש קרוב, אתה לא צריך לצעוק. רגע, מה עם המוזיקה? מה עם המוזיקת רקע? אוקיי, מי רוצה לדבר במקומי? זה בסדר? אירוע חגיגי, כמו שאנחנו רואים, אייל מתחיל לרכב היום עם אופניים נקיות, לא חשוב השם כרגע, אבל מזל טוב לאייל על קניית האופניים הנכונות. רגע, אני רוצה להגיד משהו לפרוטוקול. כן דוד, אנחנו מקשיבים. לצורך הטקס, רק שתדע לך, קמנו ב3:50 הבוקר. ואני ב3:30. עכשיו, מזל שמיכה נותן לי את הבונוס לישון ככה. בוא לפה. עוד פעם, טוב. עוד פעם אתה קורא. תן לי משוך לצג, יוסי. מה אני אעשה? אני היחידי עם האקסנט, חוץ מאהרון ודני. זה בסדר. Dear Mr. Hans Jr., Santa Cruz Company welcomes you in joining the exclusive club of best bicycles in the world. This is a special day to our company to add such a prestige member like you who has chosen our best quality product. Once you start using our bicycle, you will feel the special riding experience from the first moment, and this feeling will get stronger as you go. We are sure you will share this experience with your friends. יש פה עוד מישהו שמקבל לקרוא זה יפה שאתה מתחיל את הבוקר עם By doing so... חבר'ה, רגע, עצור, זה לא מצלם. אתה לא מבין למה אני הפסקתי את זה אז. לא, תעשה תמונה חדשה כאילו. לחצתי פה למטה על הזה. זה מלא כבר. רגע, זה כן... כן צילם. דוקומנט השיווקי הזה. צילם? אולי זה כבר מלא. יכול להיות שזה כן מצלם, אני מקווה. יאללה, תמשיך. תחתוך בעריכה. אני אעשה את העריכה. By doing so, משה עומד כאן כאילו החתן, אתה יודע? זה כמו הרב שמקריא את הכתובה ומשה... מיכה, אתה מפריע בטקס. מיכה, זה לא יפה, אתה מפריע בטקס. הוא אבא של By החתן. doing so, more and more riders will join our family. Together, we will create a new era of riding experience that will shatter the worthless coffee product made by Santa Cruz Board of Directors USA. יאללה, מזל טוב. רגע, לא צילמת את זה, יוסי, לא צילמת, רגע, עוד פעם. אני לא בטוח שזה מצלם, אבל... נעשה בשבוע הבא מחדש, תחרוץ את האופנה. כן. השביל. רק שנייה. חבר'ה, תעצרו שנייה רגע. בואו נראה אם זה מצלם. תעשה תמונות רגילות גם. זה מראה לי כאילו שזה כן מצלם. סירת הסרט. טוב, זירת הסרט. אדון רז. רגע, לא, לכיוון ההוא. זהו, אפשר? כן, אפשר לגזור את הסרט. הופה! מזל טוב, איפה אורז? רגע, אתה מקבל פה, לא, אורז. אתה גם מקבל ערכה. תפתח אותה, כן. וקיבלת מתנה. כן. הופה. זהו, מתנה אישית. תראה מה זה, זה שתצליח לנקות את האופניים. למה אתה מגלה? למה? לנקות את האופניים, הוא לא יודע מה זה. משה, אתה יכול להעביר גם לי קורס, מותר לי? לניקיון? לא, אל תהיה כזה. אל תהיה כזה. שים לב, משה השקיע בנייר דבק. לא, תראה, גם שדרדתי מאז... לא רק זה, הוא גם מביא מספריים שלו. המספריים זה שלי. אתה בלחץ, אתה מנהל. עוד מעט הערים יגיעו, לא קרה כלום, לא ברח שום דבר. אותו מספר קילומטרים בכל מקרה. בוא. עוד אחד, לקנות האופניים ולקנות אותם. אני לא מאמין. פעם שדרדתי את זה עופר. זה היה צריך להיות על האבן. אבל זה חדש. מה? האופניים חדשות, אתה לא צריך. מיכה, אתה נכנס לפריים, מה זה? ככה? זה נכנס לג'יפ? תגיד לי, זה נכנס לג'יפ?
יא סלאם. ניקו, עשית לו את זה? וואו, איזה פינוק. איזה פינוק. איזה פינוק. אתה יוצר סטנדרטים, גם ליוסי תצטרך לעשות. ליוסי יש. שתוק כבר. יוסי עשה לבד. יוסי יגיד שאין וייתן לחבר שלו. מישהו, לא חשוב למי. מבקש, אני אעשה לך. הופה!